שבעוד 20-30 שנה יהיו פה עוד 2-3 מיליארד בני אדם. גם היום אנחנו כבר נמצאים בקצה של הקצה של היכולת שלנו לייצר מזון. הנתון של האום הוא שאנחנו מאבדים 40% מהיבול העולמי רק למזיקים ומחלות. אנחנו צריכים לעשות הרבה יותר עם הרבה פחות. כאן האגרוסקאוט נכנסת לתמונה. אגרוסקאוט זה חברה שעוסקת בחקלאות. הסיפור שלנו זה לעזור לחקלאים לגדל יותר ועם פחות כימיקלים. מזיקים יכולים לחסל לך שדה, אתה משקיע המון, ואתה לא רוצה שבגלל הדברים האלה ילך לך יבול, כי בסוף זה הפרנסה. אם לא תופסים את המזיקים והמחלות בזמן, או שהם מפסידים באמת חלקה שלמה, או שיש פגיעה באיכות היבול ובכמות היבול. חקלאי הישראלי בממוצע מגדל פי 2 טון לדונם מרוב המוחלט של החקלאים בעולם. חלק גדול מזה נובע מפקחיות ופקחים שהולכים בשדות. בודקים את המחלות, בודקים את המזיקים, לפי מה שרואים בשדה, קובעים אם יש צורך לרסס או שממשיכים עם זה הלאה. לרוב המוחלט של החקלאים של העולם אין גישה לרופא צמחים כזה. זה לא תפס בעולם. הסיפור שלנו זה להביא את אותו ידע של הפקחית שהולכת פה בשדות כבר שנים רבות לכל חקלאי כזה. אנחנו משתמשים ברחפנים המסחריים שכל אחד יכול לקנות באמזון או בחנות ליד ביתו. הרוח מהלהבים שלו הופכים את העלים, לרוב המזיקים נמצאים מתחת לעלה ולא על העלה, וזה נותן לנו רזולוציה פנטסטית. הדבר הזה מאפשר להם לאסוף אינסוף מידע על השדה שלהם ולהעלות אותו אלינו לענן. ואז אנחנו משתמש בבינה המלאכותית לייצר מזה דוחות. אנחנו מנגישים לו רפואה חקלאית הכי טובה שיש, במחיר שהוא יכול להתמודד איתה. אגרוסקאוט מדייקת את פעולת הפקח בשדה ומאפשרת לו לשכלל את כל התמונה שהוא רואה, ועל ידי זה לקבל את השיקול הנכון ביותר למי שמגדל. אני אומר לאנשים, זה לא היה קורה בלי רשות החדשנות. רשות החדשנות לקחה אותי ממצגת לאב טיפוס. זאת אומרת, נכנסתי לחממה, טרנד ליינס, תוך שנתיים הייתי כבר בשדות עם חקלאים באמריקה, ומשם אנחנו רק צומחים. עובדים בצפון אמריקה, בארצות הברית ובקנדה, עוברים בדרום אפריקה, עובדים כמובן בישראל. אנחנו באמצעות התוכנית הזו בעצם צמחנו. גדלנו בשנתיים האחרונות משלושה אנשים לכמעט 30 אנשים. החלום שלי זה להביא את החקלאות העולמית ליכולת של החקלאי הישראלי. בסוף אנחנו רוצים לעשות אימפקט ברמת העולם. אנחנו רוצים להשפיע על ביטחון מזון עולמי. זה המישן שלנו.